ברוכים וברוכות הבאות. שלום. באמת, אני מודה, אני קצת מתרגש. זה הפעם הראשונה שאנחנו נפגשים פה לקונטינים זיבים לישראל. אני מקווה מאוד שיהיה לנו סט של הרצאות מאוד מאוד מעניינות. טיפ טיפה עליי כדי שתבינו מי הבן אדם שמדבר אליכם כרגע, ולמה בכלל אכפת לו מהדברים האלה. אז שמי רועי אושרוב, כתבתי ספר על יוני טסטינג וספר על ליטרשיפ, ובימים אלה אני כותב ספר חדש שנקרא פייפליין דריבן. אחת הסיבות שאני כותב את הדבר הזה, מכיוון שהדבר הזה של יוני טסטינג, יש איקס דברים, איקס תועלת שאפשר לקבל רק מלעשות יוני טסטינג. באיזשהו שלב אי אפשר לעשות יותר אופטימיזציה לבדיקות שלנו ברמת היוניט. ויש עוד סט שלם של דברים שהיוניטים האלה אמורים לרוץ באיזשהו פייפליין או בכל מיני דברים אחרים. לדברים האלה הספר הזה לא מדבר, אף אחד לא מדבר עליו. כתבתי ספר על לידרשיפ, שזה על איך לנהל צוותים טכנולוגיים. וגם הספר הזה הוא מדבר על ניהול, אבל הוא לא מדבר על המטרה של שמה התחלסנו, זה להיות יותר אג'ילים וכו'. והסיבה שאני מכנס את הגרוף הזה, ולדעתי הוא מאוד חשוב, קודם כל מבחינה אנוכית לחלוטין, זה ללמוד מאנשים אחרים על איך הם מנסים לממש continuous delivery, על איזה challenges יש שכולנו חולקים, איזה הצלחות יש לנו. ומבחינת user groups, יצא לי להרים כמה user groups פה בארץ, את ה-Edge על Israel המקורי, Ruby Underground, al.net למי שיצא לו להשתתף בחלק מהדברים האלה. יצאתי קצת לחול, וכשחזרתי, הגעתי ללנדסקייפ מאוד מאוד מעניין בעולם המיטאפים בישראל. פשוט פיזור מטורף של המון המון בועות של ידע, שכל מי שרוצה יכול ללמוד משהו נקודתי, אבל אף אחד לא באמת מדבר אחד עם השני על איך לחבר את הדברים האלה ביחד. וזו בעצם המטרה העיקרית של הקבוצה הזאת, לחבר את הנקודות האלה. זהו, אז קצת, זה בעצם קצת עליי. אנחנו נשמע קודם כל מהספונסרים שלנו, האנשים שאפשרו לנו לעשות את המפגש הראשון הזה. אז ראשון אנחנו נשמע מסניק, ולכל אחד מהם יהיה דקה לדבר, ואז אנחנו נמשיך בתוכנית שלנו. אז אנטון, ברוך הבא. תודה רבה לסניק על העזרה. הם משלמים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אני מנהל פרויקט בחברת אושרוב, שזה חברה שמתעסקת בפיתוח של open source security. אנחנו בעצם בונים שירות שמיועד למפתחים, מאפשר לנו לקחת אחריות על הסקיוריטי של האפליקציות שבונים. איך אנחנו עושים את זה? הדגמה היא מאוד פשוטה, כנסו לאתר שלנו, תנו לנו גישה לאיזשהו פרויקט שלכם בעזרת ה-CLI, חיבור לאקאונט שלכם בגיטהאב או בעוד מגוון דרכים. אנחנו סורקים את האפליקציה שלכם, מנתחים את ה-open source dependency שאתם משתמשים בהם, מזהים איזה vulnerabilities קיימים שם ומציעים לכם דרכים לפתרון. זה הקטע הכי מעניין. לא, אין יותר מזבוזי זמן על להוכיח שהפנטסט ריג'קט מספר 14 הוא לא באמת נכון. אתם באים בבוקר, בתוך הריפוזיטורי שלכם יש פיקס, יש פול ריקווסט שאנחנו פותחים בצורה אוטומטית. מתקן לכם את הדבר, אז אתם רואים שהטסטים עוברים, הם מרגישים אותם, הם ממשיכים עם אוקיי, הבא, אנחנו נשמע מג'יי פרוג. זה ינון, תודה רבה. אז היי, ינון אברהם מג'יי פרוג. שלושה דברים שאני רוצה לדבר עליהם. אחד, שבוע שעבר היה לנו כנס סוואמפאפ, זה כנס יוזרים שלנו בארצות הברית. אחד הדברים שדיברנו עליהם זה הג'יי פרוג פלטפורם, שחלק הכי חדש בתוכו זה הג'יי פרוג פייפליין. CI, CD server, שהוא אינטגריטד בתוך ה-J4 פלטפורם, זמין, אפשר להתחיל לשחק, זה דבר ראשון. דבר שני, כנס בספטמבר, 24 בספטמבר, כנס ראשון יאללה דבוקס, שאנחנו מארגנים, אנחנו לא עושים השנה את ג'נקינס יוזר קונפרנס, במקום זה אנחנו נזמנו את יאללה דבוקס, הכל פור פייפר פתוח, מוזמנים להגיש את השיחות שלכם, בגדול שלושה ערוצים. בכנס, אחד זה על Cloud Native, שתיים זה על CI/CD, ושלוש על DevSecOps. ודבר אחרון... כסף? מה, אני תמיד אשמח בכסף. הולך לא, אולי כסף? כנס. אני הגשתי הרצאה להרצות שם, זה אני יכול להגיד. דבר אחרון, אנחנו כמובן מגייסים ונשמח, מי שרוצה להצטרף, מוזמן לפנות אלינו, אליי. תודה רבה, ינון.
אז התחלתי טיפ-טיפה להגיד על למה המיטאפ הזה קיים, ותכף אנחנו, אני מבטיח שתכף ניכנס להרצאות נטו, אבל חשוב לי להגדיר מה זה Continuous Delivery בשבילי, כי זה מבחינתי הוויז'ן של המיטאפ הזה. אז יש ספר מצוין שנקרא Continuous Delivery, מישהו פה קרא את הספר הזה? או יש לו לפחות עותק של הספר הזה שהוא עוד לא קרא אותו? אוקיי, לא מספיק אנשים. אז קודם כל אני ממליץ לכולם לקנות עותק של הספר הזה, הוא ספר קצת ישן, אבל מבחינתי הוא מסמל את העולם, את הוויז'ן של העולם שאנחנו רוצים להגיע אליו, וכשמדברים על כל הגישות האג'יליות למיניהם, כל הדברים האלה שאנחנו, לדעתי היום אנחנו עושים להם abuse לחלוטין, אם אנחנו מדברים על agile, ואנחנו מדברים על DevOps, ועל DevSecOps, ועל TestOps, ועל AIOps, וכל הדברים האלה, מה הם בעצם מנסים להשיג? הם מנסים להשיג דבר אחד בסופו של דבר, וזה ה-agility, ה-speed, ה-feedback loop. והדבר הזה מבחינתי הוא, זה המהות של continuous delivery. Continuous delivery זה הכלי בדרך להשיג את ה-agility הזה, והרבה פעמים אנחנו משתמשים במונחים האלה ואנחנו לומדים על כל אחד מהדברים האלה בנפרד. אבל כדי להשיג continuous delivery, אם אנחנו נראה את ההגדרה של הדבר הזה תכף, אנחנו לא יכולים לעבוד לבד, אנחנו חייבים לעבוד עם עוד אנשים בארגון. אז אם זה אנשי טסטינג, אנשי דב, אופס, סקיוריטי, גם אפשר גם להוסיף את קומפליינס, עבודה עם מטריקות, פרוססים, עבודה מול פייפלינים, כל הדברים האלה מחייבים עבודה משותפת. ולכן גם הטארגט אודיינס של הקבוצה הזאת הוא לא טארגט אודיינס נטו של אנשי דאב-אופס, למרות שטכנית אם שמעתם continuous delivery יכול להיות שמה שקפץ לכם בראש זה, בטח דאב-אופס. אבל זאת אחת הבעיות עם דאב-אופס, זה שהיום דאב-אופס נהיה כזה מונח ששמור לחלק מסוים בארגון שאחראי על הרמה של פייפליינים, ויש חלקים שלמים בארגון שאין להם שום מושג מה האנשים האלה עושים, הם לא משתמשים בפייפליינים האלה כמו שצריך, הם לא יודעים איך הדברים האלה עובדים, ולכן הם גם לא יכולים לתרום ולעזור לפייפלנים האלה לקרות. מבחינתי, Continuous Delivery זה בעצם הסט של כל הבוטלנקס. כל אחד מהדברים האלה פה הוא בוטלנק, שמאפשר לנו או לא מאפשר לנו לעשות דליברי אמיתי של האפליקציה שלנו. הגדרה של מרטין פאולר, אחד מהאנשים היותר משפיעים בעולם התוכנה, שהוא הגדיר מה זה Continuous Delivery, ההגדרה שלו זה שאנחנו יכולים לדלבר לפרודקשן בכל זמן שרק נרצה. ללא שום צורך לדאוג שמשהו יהיה לא בסדר, מכיוון שכבר בדקנו את כל הדברים שיכולים להיות לא בסדר, עד רמת confidence מסוימת. אנחנו יכולים להגיד שאנחנו עושים Continuous Delivery, עם האפליקציה שלנו אפשר לעשות לה deploy לפרודקשן בכל אחד מהשלבים של ה-life cycle. מה זה אומר? שאם אנחנו הוספנו איזשהו פיצ'ר, לא צריך לחכות שפיצ'רים אחרים לדוגמה יהיו מסוימים כדי שנוכל לעשות deploy לפרודקשן. אפשר בכל רגע נתון, אם זה תיקון בג קטנצ'יק, אם זה משהו גדול שאנחנו מחלקים לחלקים מאוד מאוד קטנים, אנחנו יכולים לדלבר את הדבר הזה בלי לעשות מזה big deal לתוך פרודקשן. כל אחד יכול לקבל פידבק אמיתי של מה השינויים שלו או שלה יוצרים במערכת. זאת אומרת, Continuous Delivery זה Feedback Loops. יש שלושה מונחים בעולם הזה שחשוב להבדיל ביניהם, כמו שאני לפחות מכיר אותם ואני חושב עליהם. יש לנו את Continuous Integration, שזה בעצם אחד המונחים שהיום המון ארגונים מנסים לממש, ככה שפר קומיט, כל פעם שאנחנו עושים קומיט לסורס קונטרול, אנחנו מנסים לעשות אינטגרציה עם קומפוננטיות אחרות, עם צוותים אחרים, על הברנץ' המרכזי כדי לוודא שאנחנו לא שוברים שום דבר. אפילו העיקרון הזה, שהוא יחסית פשוט, נשבר בהמון המון חברות. אני בתור יועץ, יוצא לי ללכת להמון המון חברות, וכשאני עושה טרנינג, אני שומע מהאנשים, כן, יש לנו continuous integration, אבל זה בכלל לא על המאסטר ברנץ', אם זה בכלל לא עובד עם ורסיות האחרונות של אנשים אחרים. אינטגרציה אמורה לייצר את החיכוך הזה כדי שנגלה מה קורה. אבל אנחנו בתור ארגונים הרבה פעמים פוחדים מהאינטגרציה הזאת ומייצרים בוטלנקס בדרך. ולכן לדוגמה יש בן אדם אחד שהתפקיד שלו זה לאשר או לא לאשר לעשות מרג' לתוך המאסטר, כאשר אולי הפייפליין הוא זה שאמור להגיד לנו אם זה בסדר או לא. ולעשות את זה אוטומטית בשבילנו. Continuous Delivery זה היכולת לדלבר לפרודקשן על ידי דלבור לסביבות שהן כמה שיותר דומות לפרודקשן. בלי לדלבר לפרודקשן עדיין, כי לדלבר לפרודקשן זה business decision. וזה מה שאנשים קוראים continuous deployment. שזה בעצם החלטה של העסק אם לעבוד ב-continuous deployment, אבל בלי continuous delivery, בלי היכולת לדלבר את זה, אי אפשר. אז אם חושבים על נטפליקס ואמזון ועוד ארגונים כאלה, וויקס לדוגמה, הארגונים האלה מייצרים את כל הנקודות האלה בשרשרת, וכשאנחנו מדברים על ארגון שמנסה לעבור לעולמות האלה, יש המון המון דברים בדרך שאנחנו נתקעים בהם. והמטרה של הקבוצה הזאת זה להבין מה הבוטלנקס האלה ולנסות לעבוד עליהם אחד אחד, או לפחות ללמוד אחד מהשני איך עובדים עליהם. זה אומר שהגרסה הנוכחית אפשר לעשות לדיפלוי, אני אעבור על זה.
יש כמה benefits, הריסק של הדיפלוימנט שלנו, ככל שהדיפלוימנט יותר קטן, אז הריסק יותר נמוך מן הסתם. ככל שאני מדלבר כמה שיותר לפרודקשן או לסביבה שהיא נראית כמו פרודקשן, אני יכול להאמין, זה נקרא believable progress, אני יכול להאמין שמה שאני עושה באמת עובד, הקונפידנס שלי במה שדלברתי הוא הרבה יותר גבוה מאשר שאיש פיתוח או אישת פיתוח אמרו לי, כן, המשימה הזאת היא דן, אבל לא באמת אנחנו יודעים איך הקוד הזה מתנהג בסביבה שנראית כמו פרודקשן. וכמובן, להוריד את הריסק שאין יוזר פידבק ולקבל פידבק על הדברים שאנחנו בונים, אם זה בסביבה שהיא כמו פרודקשן או אפילו לפני זה, אבל היכולת לדלבר את הדברים האלה מהר מספיק, זה ההבדל בין להיות אג'ילי ולהתחרות מול המתחרים שלנו בצורה יותר מהירה, לבין לחכות חודש, חודשיים, שלושה, לפעמים גם יותר, עד שאנחנו מדלברים את, את הפיצ'ר החשוב מאוד הזה. אחד, מה שאני כותב פה גם כתוב במה שמרטין פאולר כתב. כדי להשיג continuous delivery, כן, אחד מהדברים זה הפייפליין פה למטה. והמון המון מהתעשייה שלנו היום מתמקדת בפייפליינים, CICD, כל הג'נקינסים למיניהם וכו'. אבל הפייפליין זה החלק הכי קל בתהליך. הבעיה מתחילה כשמדברים על אנשים, ואנשים, אחד הדברים שאתם תשמעו אותי אומר הרבה, זה שכל הבעיות בעולם התוכנה קשורות לאנשים, הן לא בעיות טכנולוגיות, כי מחשבים עושים בדיוק מה שאומרים להם. אנשים בדרך כלל יש להם המון המון וריאציות בין מה שהם מאמינים שהוא הדבר הנכון לעשות, בין הניסיון שלהם, בין מה שהם ראו מניסיון העבר, בין מה שהם חושבים שזה הדבר הנכון לעשות. לגרום לאנשים האלה לעבוד ביחד ולהשתמש בפייפלנים האלה, בצורה כזאת שתאפשר continuous delivery, זה החלק הקשה. לכן הוא מדבר על culture של continuous delivery. אתן לכם דוגמה, בהמון ארגונים היום, יש מלא פייפליינים, יש מלא ג'ובס, מלא ג'נקינס, מלא אוטומציות. אבל ברוב הארגונים האלה יש אנשים שנמצאים בדרך שעוצרים את התהליך ומחליטים אם זה בסדר או לא בסדר להמשיך. אוקיי? זה בדיוק ההבדל בין שיש לנו אוטומציה לבין שיש לנו continuous delivery culture. כי אנשים לא סומכים על הפייפליינים מספיק, הם חייבים לקבל את ההחלטות בעצמם. ובעולם של continuous delivery, ואני קורא לזה pipeline driven culture, אנחנו סומכים על הפייפליינים מספיק כדי שהפייפליינים יקבלו את ההחלטות בשבילנו. ולכן העבודה שלנו משתנה. הנה עוד משהו שמרטין פאולר כתב ספציפית בהגדרה שלו למטה ככה בנוטס. למרות שהוא השתמש במילה DevOps, זה לא רק אנשי אופס, זה גם דאטאבייס, זה גם טסטינג, זה יכול להיות סקיוריטי, קומפליינס, וזה נכון לחלוטין. כשיצא לי לייעץ בכמה מהחברות הגדולות בעולם, והדברים שעוצרים אותנו הרבה פעמים זה לא הצוותי פיתוח, זה הצוותים שאנחנו נסמכים עליהם, זה הדיפנדנסיס שלנו, או שזה צוותים אחרים, או שזה סקיוריטי, או שזה קומפליינס בדרך, או צוות הפיניש ליין שיושב בכלל במדינה אחרת, ואנחנו נמצאים באיזושהי בועה ואנחנו שולחים קוד לאיזשהו חור שחור ומשם אין לנו מושג מה הולך לקרות. זה אנשים שנמצאים באמצע. וכשאני מדבר על continuous delivery, הוויז'ן הוא, איך אנחנו פותרים את הבעיות האלה? איך אנחנו מחברים צד A לצד B, ככה שאנחנו אשכרה יכולים לעשות continuous delivery בארגון שלנו. אז הפייפליינים שמקבלים decisions בשבילנו, זה דוגמה לוויז'ן כזה. אבל ויז'ן כזה צריך שאנשים יסכימו כשהוא יקרה. אם אני מבקש מאיש קומפליינס לבוא ולהגיד, זה בסדר שאם הפייפליין אומר שהדבר הזה ירוק, אז אנחנו יכולים לדלבר לפרודקשן? מה צריך כדי שאנשי קומפליינס יגידו כן על דברים כאלה? אם עובדים בתעשייה של תרופות לצורך העניין. אם אנחנו עובדים בתעשייה של סקיוריטי, מה אנשי סקיוריטי צריכים להגיד, באיזה תנאים הם יכולים להגיד כן, שהפייפליין יקבל סקיוריטי דיסיז'נס, כמו הסביבה שלי היא סקיור מספיק שאפשר להביא אליה משתמשים חדשים ברד גרין דיפלוימנט שלי. הרבה פעמים זה אנשים שנמצאים באמצע והם אומרים או כן או לא, ואם במקרה הם בדיוק עסוקים אז זה יחכה ליום הבא, לא נורא, לא סוף העולם. ואם האינברמנט כרגע משתמשים בו יוזרים אחרים אז לא נורא, לא סוף העולם, נחכה עד שמישהו יגיד שזה בסדר. אז המטרה מבחינתי זה להסתכל על כל decisions בצד שמאל ועוד המון המון אחרות, ולראות האם אנחנו יכולים להגיע למצב שבו פייפליינס יכולים לקבל את ההחלטות האלה. וזה פייפליין דריבן קלצ'ר מבחינתי. ופייפליין דריבן קלצ'ר גם אומר שאנחנו משנים את צורת העבודה שלנו, ואתם בטח כבר שמתם לב לזה, זה שאתם פה, זה אומר ששמתם לב לזה, שהעבודה שלנו כשאנחנו נמצאים בארגון שמנסה לעשות continuous delivery היא אחרת מאשר ארגון שעובד בצורה סטנדרטית. אנחנו צריכים לשנות את צורת העבודה שלנו ולהתחיל לתמוך בפייפליינים. זאת אומרת, חלק מהעבודה שלנו נהיה את עבודה חדשה שאולי לא עשינו בעבר.
לדוגמה, אנשי פיתוח, הרבה פעמים אנחנו מבקשים מהם להיות פול סטק כדי שהם יוכלו לתמוך בכל השכבות. פתאום אני אולי אבוא לארגון שמבקש מאנשי פיתוח להתחיל לכתוב בדיקות שבחיים הם לא כתבו. אולי עד עכשיו הם כתבו רק יוניט טסטים ועכשיו מבקשים מהם לכתוב בדיקות שהם יותר בהיי לבל. אולי עד עכשיו הם בכלל לא כתבו שום בדיקות ומבקשים מהם לעשות את הדברים האלה. אולי אנחנו מבקשים מהם ללמוד יותר על סקיוריטי ולהבין את הנושא של הסקיוריטי. זאת אומרת, יש המון המון נושאים שפתאום נכנסים, כי המטרה ב-Pipeline Driven Culture, חלק מהעבודה היא לא רק לכתוב את הקוד החדש, היא גם לתחזק ולייצר החלטות בתוך הפייפליין, כדי שאנחנו לא נצטרך לקבל אותם. אם אנחנו מדברים על אנשי Operations או אנשי IT, אני בכוונה לא אומר אנשי DevOps, כי זה, אין היגיון במונח הזה. יש אנשי Operations, אנשים שהם מומחיות שלהם הם בעולם ה-Operations, ואנחנו רוצים לעבוד איתם כצוותי פיתוח. אבל תחשבו איזה סקיל לבל נדרש כדי שאיש אופריישנס מהעולם הישן יצטרך להיכנס חזרה לעולם החדש שאנחנו מנסים לבנות. הרבה פעמים אתם תתקלו בהתנגדויות מאוד גדולות. הרבה פעמים האנשי אופריישנס הטובים ביותר, או נשות האופריישנס הטובות ביותר, הם אלה שבאו מעולם הפיתוח כי הם כבר במיינדסט הזה. והם לא צריכים ללמוד את הסקיל הזה אלה מחדש. אבל infrastructure as code ו-automated testing ברמת האינפרסטרקצ'ר, ובכלל לכתוב קוד, הרבה פעמים אנשי אופריישנס לא יודעים לכתוב קוד, יודעים לכתוב אולי סקריפטים ולא יותר מזה. עבודה עם הפייפליינים, יש סט שלם של סקיל שהם צריכים לעבור. אנשי סקיוריטי, אם אני אומר סקיוריטי כמעט בכל חברה, זה אוקיי, עזוב אותך. אני, כל הדברים האחרים שאמרת זה סבבה, אבל אצלנו הסקיוריטי בחיים will not fly. אבל אם אנחנו מדברים על continuous delivery בחברות האלה, המדהימות שאנחנו שומעים עליהן כל כך הרבה, איפה סקיוריטי נכנס שם? סקיוריטי נמצא בפייפליין. ללמד אנשי סקיוריטי לעבוד עם פייפליינים ולסמוך עליהם בצורה כזאת, שהם כותבים סטפים שהם סומכים עליהם בתוך הפייפליינים, זה חלק מהעבודה, לדעתי. ואנשי טסטינג. אנשי טסטינג מקבלים פחד פיק ברכיים הרבה פעמים, כשהם אומרים שעומדים לעבור ל-continuous delivery וכולי, בגלל שהם מרגישים שהרבה פעמים אין להם כל כך עבודה בעולם החדש הזה, אבל זה לא נכון. יש לדעתי המון המון סקילס שאנשי בדיקות יכולים ללמוד, ולהפוך לווריאציה של אנשי פיתוח עם מיינדסט של בדיקות. כמו שאופריישנס זה אנשי אופריישנס עם מיינדסט של פיתוח וכולי. יש סקילס שהם שרד בין כל העולמות האלה. אז כשאנחנו מסתכלים בעולמות כאלה, אני הרבה פעמים מבקש מאנשי בדיקות להיות עוד יותר יוספול, בגלל שמה זה פייפליין? זה סט של בדיקות. שהם או ירוקות או אדומות, זה מה שפייפליין הוא בסופו של דבר, הוא אדום או ירוק. ואם יש לכם פייפליין שהוא לפעמים לא ירוק ולא אדום אלא איפשהו באמצע, אז אנחנו כבר בבעיה אחרת. אבל פייפליינים הם טסטים. ומי הכי יכול לעזור בטסטים? אנשים שעושים טסטים כל החיים שלהם, שיש להם המון ניסיון בדבר הזה, וחושבים על המיינדסט הזה. אז גם הסקילס שלהם צריך להשתנות כדי להתאים לעולם החדש. אז כתבתי פה קצת בצבעים את איפה הסקילס מתחילים להתמזג כדי להצליח בעולם הזה. לדוגמה, אדום סקיוריטי, אנשי אופס צריכים ללמוד על סקיוריטי, דב צריכים ללמוד על סקיוריטי ו-QA צריכים ללמוד על סקיוריטי. וכנ"ל בדיקות, מי צריך ללמוד על בדיקות בעולם הזה? מה אנשי סקיוריטי צריכים ללמוד? יש פה המון המון cross-cutting concerns. לא פלא שזה קשה לעשות continuous delivery. לא פלא שרוב הארגונים יש להם אולי automated jobs, אבל הם לא עושים continuous delivery. כי כדי שזה יקרה, כמעט כל האנשים האלה צריכים לדבר אחד עם השני, או לתת אחד לשני לעבוד בלי להיות bottleneck באמצע. אז המטרה של הקבוצה הזאת זה לנסות לראות איך אנחנו פותרים את הבלגן הזה. איך אנחנו, כי בטוח מה שקורה זה שיש מקומות שבהם פתרו חלק מהבעיות האלה. אצלנו עושים סקיוריטי ככה וככה, אנחנו עובדים ככה וככה, ואנחנו פתרנו את זה בצורה הזאת. זאת המטרה שלי מהקבוצה הזאת, ללמוד איך אנשים מצליחים או לא מצליחים בעולם של continuous delivery, בקונטקסט הזה. לא רק בקונטקסט של, אוקיי, איזה כלים משתמשים. הכלים זה חלק אחד, אנשים זה החלק השני, ולדעתי הרבה יותר גדול. ולכן, אם יש לכם דברים שהייתם רוצים לדבר עליהם במיטאפים הבאים, גם דברים שנכשלתם בהם וגם דברים שהצלחתם בהם, או ששם את מכירים מישהו שאפשר ללמוד ממנו וכולם יכולים ללמוד איך להצליח בעולם חדש כזה, אני אשמח לשמוע מהאנשים האלה, אתם מוזמנים לפנות אליי אישית ואנחנו נארגן הרצאות. אוקיי, אז זה היה הנאום ההתחלתי שלי, ככה רק בשביל שאנחנו ככה לחמם את הצינורות.